תודה רבה. נשיא אוניברסיטת רייכמן, חברי מלניק, רפי, חברי ההנהלה של המכון, אורחים נכבדים, סטודנטים, בדרך כלל מתחיל כשאני פותח כנסים, אני פותח ואומר שאני באמת מרגש לפתוח כנס הזה. זה מילים חלשות מדי לנוכח האירוע המסוים הזה. אני לא אכבוש את התחושות שלי לאמנון רובינשטיין ולזכות שלנו בנוכחותו, אז אני אחזור עליה עוד רגע אחד. זו פעם הראשונה בבתי ספר למשפטים בארץ שמוקם, ואני מניח שבודדים בעולם אם בכלל, מכון מחקר ועשייה בתחום המשברים החוקתיים. מכון מחקר ששם לנגד עיניו שינוי אמיתי ועמוק בתפיסות הרלוונטיות למשמעותה של מדינה, וחובותיה וזכויותיה של חברה. עקרונות היסוד של אוניברסיטת רייכמן, ברוח עקרונות מגילת העצמאות, חקוקות על מסמכי האידיאולוגיה של המכון והכנס. בהכרזה על כינונה של האוניברסיטה דאז, המרכז הבינתחומי, כתב פרופסור רייכמן, אוניברסיטה שתקום כאן תיקון על בסיסה של האנושיות, כדבריו של בנימין זאב הרצל, חוזה מדינת היהודים, אוניברסיטה אשר תטפח את חירות המחשבה, המחקר וההגשמה האישית. כל אחד ממאפייני ההכרזה שזור במרכז רובינשטיין, וכנס זה הוא עדות לכך. זו בעצם, אם אני לא טועה, הסנונית הראשונה שבה בית הספר הרי רצינר למשפטים מכריז על מרכז אמנון רובינשטיין. אוניברסיטת רייכמן ובית הספר למשפטים מצדיעים לאמנון על תרומתו להקמת המכון והחיבור של המרכז למאורעות האקטואליה. החיבור הזה אין קלים לעשות. בזמנים בהם מתמודדת המדינה עם שאלות של לאן, מהי המדינה ומה הן חובותיה, מהו משטר ושלטון לגיטימי ואיך נכנסים למשבר חוקתי, ובעיקר איך יוצאים ממנו למכון הזה ולכנס הזה משמעות יתרה. משברים חוקתיים אינם משברים על מסמך מכונן, הם משברים שבליבתם ההסכם שהניח תשתית לכינונה של מדינה, של הסכם בין אזרחים לריבון. מניפת המושבים בכנס מעידה על הצומת החשובה שאנחנו נמצאים בה. זה לא רגע על רצף האירועים החברתיים והפוליטיים, זה אירוע מכונן ומשנה. אקזמפלר מובהק. לפני מספר ימים שיטטתי במאגר הנאומים של אמנון רובינשטיין, כאשר הוא היה שר החינוך, התרבות והספורט. ב-28 בינואר 1995 הוא נשא דברים בכינוס מורים וציין: טוב עשו יוזמי הכינוס כאשר קבעו לו כנושא את הבעיה החברתית, כפי שהיא משתקפת באומנות התיאטרון, שכן התיאטרון הישראלי עוסק כבר מראשיתו בנושאים החברתיים והלאומיים, והוא משמש מאז ומתמיד מראה שבה נשקפות התמורות בזהותינו. מראשית דרכו שם לו אמנון את הבעיה החברתית והחובה שלנו כקולקטיב להגיע לפתרונה. הגורמים לאמנון במערכת החינוך לא עברו, הקשר והחובה של אמנון למערכת חינוך איתנה נשכחו בהיסטוריה הפוליטית שבה המערכת של חינוך שוויוני ומיטיב לא נמצאת על סדר יומם של מקבלי ההחלטות. בחודשים האחרונים אנו צופים בתיאטרון הליברלי הגדול ביותר שהוקם בישראל, תיאטרון המציאות החוקתית, תיאטרון של הצטופפות בשורות של תיקון ומחשבה על עתיד, שיתוף ודאגה ובעיקר החלטה קולקטיבית להמשיך ולשמר את ההסכם שעליו הסכמנו. בודדים האירועים שאדם מצליח לומר תודה אישית מול קהל מעריצים, אז אמנון, אתה האיש הנכון, בכל צומת של משבר, האיש שסלל דרכים במכונת השימון לתיקון עוולות חוקתיות, פוליטיות וחברתיות. תודה לכל הדוברות והדוברים שאיתנו, תודה אישית להנהלת מרכז אמנון רובינשטיין, דוקטור דורי קלסבלג, פרופסור ליאב אורגד, פרופסור יניב רוזנאי, אמנון לא יכולת לבקש עדת מעריצים טובה יותר. תודה לרבית על ארגון מופתי של הכנס ולמחלקת אירועים על ליווי מקצועי של הכנס ולאירועי המרכז. שוחחתי עם הנשיא המייסד, פרופסור רייכמן, אתמול בערב, ממנו שלוחה.
ברכת הצלחה. תודה מסכמת לסטודנטיות ולסטודנטים במרכז ארמן רובינשטיין, אשר נפלים חלק מלא בפעילות המרכז מתוך תפיסת אנשי מרכז רובינשטיין, שזו העת למסד ולהזין את עתודת הדמויות וההנהגה החוקתית של העתיד, הפיתוח של הסטודנטים ובליבו של ארמן ובליבם של אנשי המכון. כנס מוצלח, וחברי מרכז רובינשטיין יקרים, הנהלה וסטודנטיות וסטודנטים, המשיכו בפועלכם ובשביל בהצלחה.